אז ראפריות הן חלק מאוד חשוב בתופעה שנקראת היפ-הופ כמחאה חברתית. לאו דווקא כי אנשים, אלא בגלל שהקול שלהם מייצג בעיות מסוימות שלא מדברים עליהם בחברה שלנו. בקיצור, הלכתי לפגוש את סימה נון ויסמין ג'אז. בנות הן סתם זונות, חר על זה. לא יודעות לחנות, חר על זה. לא רוצות לבוא איתך, לא רוצות לשתות איתך. היי, אל תנסה, כותבת על השיט שמעצבן אותי. בשבילי היפ-הופ זה כלי שאיתו אני יכולה להעביר לקהל מסר שהוא לפעמים כאילו בוטה, אבל זה לא אלים. הכל זה חלק מהדרך שלי, אני בטוחה גם אם אין הבטחה. עכשיו אני רצה לתת התשובה לכל מה שקרה ואסור לוותר. זה הפלטפורמה האחרונה בעצם שהיא מיינסטרים, שהיא מכילה בתוכה כל כך הרבה טקסט ודעה שיכולה לעבור באמת לילדים גם ולכאילו זה. בגלל זה אני חושבת שראפ ספציפית הוא כאילו, גם אם אתה לא אקטיביסט, זה אקטיביסטי שאתה עושה את זה. להרחיב את היכולת של החברה שלנו, שנוכל להתייחס לנשים כמו שצריך, לכבד אותן. לי יש את האפשרות, כמו לכל אחד, לראות הנכון והלא נכון. כאילו זה לא שאני יש לי שליחות, זה שלכל אחד יש שליחות. פשוט החיים של כולם לא מאפשרים לכולם לראות ולהבין את זה, אני חושבת. ואני חושבת שצריך לפעמים להשתמש במשהו שהוא קצת בפרצוף של אנשים, כדי להדהד את הבעיה הזאת בחברה שלנו. וליצור לה איזשהו פתרון, ואיזושהי התנגדות, כאילו מחאה, סוג של מחאה כדי לא לסתום לנו את הפה. נתקלתי בכל מיני התבטאויות גם בנוגע לזה שאני אישה, אנשים שהציעו כל מיני דברים בתמורה לדברים. נגיד, אל תשים לי יד על המותן, זה סיפור ממש על כאילו איזושהי הצעה שסירבתי. מרגישה שמנסה להתקדם, להשתקם מכעסים, להתעלם, ולחשוב על מה שיש לכם לומר עליי. ההזדמנות כאן, אז כדאי לקפוץ, אני נותנת. אני שאני לבחן מול העולם פורסת דרך. לא זקוקה ללוויה, לא מחפשת מלך מנעליים, ולפרט החוזרת אל הערב. אני משתמשת גם בהומור, וגם באמת משהו שהוא קצת בוטה, כי הרבה פעמים אנחנו כאילו מנסים לייפייף את הבעיה, ויש בעיה בחברה שלנו שילדות קטנות, צעירות, שחושבות שהן לא יכולות לעשות היפ-הופ כי הן רואות רק בנים על המסך, או רק שומעות גברים ברדיו, שהן יודעות, שהן ידעו שהן יכולות. זה בעזרת השיר הזה, או בעזרת השירים הבאים שאני אעשה. כל אחד יכול להזדהות, להתפתות, להשתנות איתי. לא רוצה לחוס, אבל אין צדק בעולם. הרוב ממש בורים, אל תחפש אותו אצלם. בם, כולם באים ברע, לפעמים חם. נהיה פה כל כך חם, נשרפות לי הפנים. שים לי את השיר הזה, שים. רק שלא יורידי שירים. מרגיש שכולם עושים דווקא. אני רוצה להגיד לראפריות הישראליות כמה דברים. קודם כל, לא לפחד, אני נתקלת לפעמים בהודעות מבחורות שכזה שמי. אני כותבת את זה ואת זה, ואני מפחדת מהתגובות, ואני מפחדת מה חשבו עליי. כאילו, זה כלי, זה ביטוי. מה זה ביטוי? ביטוי זה כלום. זה כאילו, זה הדבר הכי קשה לעשות, אבל הכי בסיסי שאמור להיות לנו. וואלה, יש עוד הרבה בעיות בחברה שלנו. בפרק השלישי והאחרון נסענו ללוד בשביל להיפגש עם אחד הרכבי ההיפ-הופ הכי בועטים כרגע בסצנה הישראלית, זולוד. בשביל לשמוע מהם, איפה היפ-הופ פוגש את המחאה החברתית? נתראה בפרק הבא. בענייני נשים זה בכל המקומות, ממשלות התפרקות והנחיות מורכות. כדי לא לפספס את הכתבות שלנו, הירשמו לערוץ היוטיוב ולחצו על הפעמון.